מאז מחאת הקיץ מרשים לעצמם היום יצרני החלב להעלות לראשונה את מחירי הקוטג'. במועצה לצרכנות שנרתמו להילחם ביוקר המחיה, השיקו סיירת סוקרים שכבר ערכה השוואות מחירים ביותר מ-150 סופרים ברחבי הארץ. כתבנו איציק זוארץ בדק באיזה סופר בבאר שבע כדאי לכם לבקר ומאיזה כדאי לכם להתרחק. אין מתסכל יותר מהגילוי שהמוצרים שקנינו בסופר יקרים הרבה יותר מאשר בסופר שממול. אני יש לי כרטיס מאדון. יוזמה חדשה של המועצה הישראלית לצרכנות באה לשים סוף להשוואת המחירים המייגעת וחושפת נתונים שאספה עבורנו סיירת המועצה לצרכנות במהלך השבוע במאות רשתות שיווק בכל רחבי הארץ. סוקרי המועצה הגיעו גם לבאר שבע וביקרו ב-12 סופרים שונים. 40 מוצרים שצריכים בכל בית נבדקו, וההפרשים גדולים. גבינה בולגרית פיראוס של תנובה 250 גרם תעלה לכם כמעט 18 שקלים בעדן טבע מרקט, כ-22 שקלים בטיב טעם, במגה בעיר בשכונה ט' קצת יותר. את המחיר הכי גבוה תשלמו במגה בעיר סניף שכונה ד' כמעט 28 שקלים. בסניף מגה בול בביג תשלמו על מרק עוף כנור 400 גרם את המחיר הזול ביותר 13 שקלים וחצי, בסופר לב קצת יותר, בשופרסל דיל אקסטרה תוסיפו כמעט 2 שקלים. על אותו מרק עוף תשלמו ממש ביוקר שוב במגה בעיר סניף שכונה ד' יותר מ-21 שקלים. הפרשים גבוהים במיוחד מצאנו במחירי תחליף החלב לתינוקות אדוונס פלוס של סימילאק, בשופרסל דיל אקסטרה תשלמו עליו 64 שקלים, במגבול המחיר מזנק בכמעט 22 שקלים, במחסני השוק בנווה זאב תשלמו קצת יותר, אבל שימו לב, בסניף אחר של הרשת, סניף המשחררים, תשלמו את המחיר הגבוה ביותר 95 שקלים, פער של יותר מ-30% מהמחיר הזול ביותר. אין פיקוח למחירים, זה, עושים מה הם רוצים בקופה. והנה השורה התחתונה, מחיר הסל, את הזול ביותר תמצאו בשופרסל דיל אקסטרה, אחריו שופרסל דיל שבקרבת התחנה המרכזית, מגה בול במרכז ביג, והמחיר הגבוה ביותר במגה בעיר סניף שכונה ד', דווקא שם הכי יקר, הפרש של לא פחות מ-95 שקלים, מהסל הזול ביותר. אני הולך למזון, לרמי לוי, לדתיים, פה רמות לכת ורו מחירים, אתה יודע איזה רמות קוראים אנשים. הסקר החדש והמקיף שיערך מעטה באופן קבוע פעם בשבועיים צפוי להחריף את קרב המחירים בין הרשתות. אבל גם הסקר הזה לא הרמטי, דווקא שתי הרשתות שנחשבות זולות, רמי לוי ואושר עד, לא נבדקו הפעם.